בחוף המדבר, בבסיס הנחל בתל ערד, יש מתחם חדש, ממוזג, שבו מייצרים את לוחמי החיר של העתיד. פנים! אנחנו מנסים להתכתב עם הדור הצעיר, אנחנו מנסים להביא לפה תהליך שבו הלוחם הזה, כאשר הוא יוצא לקרב, הוא מנצח. כל אחד מקבל כאן צמיד אלקטרוני שאליו יוכנסו התוצאות שלו. מתחילים בלאמן את לוחמי הנחל איך להתגבר על מחבל בידיים חשופות. משיח, זה מחבל, תהרוג אותו! התכלית שלך זה להיות קטלני עם הידיים שלך, להרוג את האויב במפגש קרוב עם הידיים. אבל באופן מוסרי. ולכן אתה צריך להביא את עצמך למצב שאתה מגיע ל-4,900. כן, תהיה לעבוד. לא רוצה להגיד לך את מי אני מדמיין פה. טוב, זה רק נראה קל, ועוד בסימולטור. ועכשיו עוברים לעיריות. אנחנו רוצים להיות אפקטיביים לתהליך ההכשרה. איך אנחנו מביאים את האנשים לייצר זיכרון, כי בלי זיכרון אין למידה. זיכרון אפקטיבי, מעשי. כאשר החייל מתאמן, פקודות הנוספות של קריאה, שכיבה, ריצה. פעם שאני תופסים אותם כקדר, הם חלק מהאימון, הוא תופס את זה כחלק מהאימון שלו, כחלק מהדרישה שלו להצטיינות. זה מגיע, אני עושה פתיחה, צמצום, סחיטה. התרגיל הוא טיהור מבנה ממחבלים. לא משנה אם בעזה או בדרום לבנון או בשטחים. כל התוצאות מהתרגיל מועברות לצמיד האלקטרוני. כל פעולה שהחייל עושה היא מדידה, כשמבחן האפקטיביות הוא בחיבור בין הסימולטיבי לבין האמת, החי. הוא חווה בכל החושים שלו דברים שהוא לא חווה בשטח. לאחר מכן, לאחר שהוא משתפר כאן ויורה אלפי כדורים סימולטניים, הוא הולך אל השטח ועושה את התרגילים בחול ובחצץ ובאבנים. כן, צבא היבשה ממשיך להתכונן מבחינתו לתמרון קרקעי בעזה, בלבנון, למרות שבמבצע שומר חומות בעזה לפני כחודשיים, שוב העדיפה מדינת ישראל להשתמש באוויר ולא להשתמש כמעט לחלוטין בכוחות היבשה. אני לוחם. יש פה לוחמים, אנחנו צריכים להיות מוכנים ליום פקודה. אנחנו צריכים להיות מוכנים בצורה הטובה ביותר שלנו, שביום שיחליטו, יחליט הרמטכ"ל לשלוח אותנו, ובהחלטה הזו הוא יבין שזאת הדרך הנכונה ביותר להשיג את ההישג הנדרש, אנחנו צריכים להיות מוכנים. ומול דור המסכים, הסימולטור חיר הזה אמור לדמות את הדבר האמיתי, עם השן ומוזיקה ועיריות וקולות של מלחמה. אבל הרי כל מי שהיה שם בדבר האמיתי, תחת כן. אש, יודע שמלחמה זה דבר רחוק מאוד מהסימולטור הממוזג.